יש פה איזה מקום שהוא גם אוהב וגם לא אוהב. הבעיה היא שאת גם אוהבת וגם לא אוהבת. את אוהבת כדי לחפש, ואת לא אוהבת כדי ליהנות ממה שמצאת. מה עושים? נו, מה עושים? אוהבים עד הסוף. תבדקי, אחת ולתמיד, מה אני רוצה? אני רוצה בעיות או לא רוצה בעיות? תבדקי עד הסוף. מה החוויה שלי אני לא? עוד פעם. יותר. תלמדי, תלמדי. שמישהו אומר בחוויה שלי אני לא, פירושו שהוא משקר. מה זה בחוויה שלי אני לא? יש אני לא, יש בחוויה שלי אני לא. זה בחוויה שלי הוא כבר מתחיל להסתייג. אתה רוצה בעיות? לא. כן. המציאות בחוויה שלי. בחוויה שלי. עוד פעם, לא. אני אומרת... לא רוצה בעוד בכלל? לא רוצה. אז למה את מחפשת? אני... לא, תסבירי, בואי נדבר, נו. עד שאנחנו מדברים, דוברים. יש פה כמה עניינים. כן. וזה מתחיל להסתעף. אני מדבר, זה מתחיל, יש פה הסתעפויות. לא, תסבירי מההתחלה. אוקיי. את לא מרוצה מכך ש... מכך ש... מה שנגדל לי זה בעיות. מכך ש... שאני נתקלת בבעיות? כן. אוקיי, ולמה את נתקלת בבעיות? אמרת כי את מחפשת בעוד קודם. כן. אני נתקלת בבעיות בלי שאת מחפשת אותן? כי עיקרון פעם חיפשתי, והבעיות האלה פשוט עולות. אז הבעיה היא בזה שיש בעיות, לא בזה שאת מחפשת בעיות. ואת עדיין מחפשת? לא. מחפשת בכלל לא? פעם חיפשתי בעיות. ועכשיו יש לי כאילו בעיות, מתגלות בעיות מהעבר, אוקיי? מה הדוגמה? כל מיני דברים שעשיתי. לא, איזה בעיה יש כרגע? בעיה מסוימת. מסוימת. שהוא נותן לך תשובה מסוימת. עכשיו, אתה רוצה תשובה מסוימת? הייתי מה הבעיה? תמציאי בעיה, לא? תספרי את זה לשכנה שלך. זה לא אני, זה שכנה שלי. איזה בעיה עם בן אדם מסוים? אוקיי. כרגע, מה הבעיה בחיים שלך כרגע? כרגע שאני צריכה ללכת... לבן אדם מסוים? לא בן אדם, אבל אני צריכה ללכת להגן על עצמי באיזשהו משפט. ומה הבעיה בזה? שאני צריכה לקום מהשפה הנוחה וללכת לבית משפט להתלונן. ולמה זה בעיה? להגיב. ולמה זה בעיה? אני כל היום, אני כל היום צריך להתגונן ולהגיב, כל היום. אני רעב, תתגונן, תאכל. צמא, תתגונן, תשתה. עייף, תתגונן, תשאל. כל היום צריך להגן על עצמי. אני כל היום בחוויה של התגוננות. קר, תתגונן, סגור את החלום. חם, תתגונן, תדליק מזגן. כל היום אתה מתגונן. אבל זה כאילו כבר... אוקיי, זאת התגוננות? את יש לך בעיה קטנה. את מתגוננת פעם ב. אני כל היום בחוויה להתגוננות. הבינה, את שואלת שאלה, תגונן, תענה לה. כל דבר זה מתגונן. לא נוח לך בכיסא, תתגונן, תעבור למקום אחר. מה עושים? כל היום אנחנו בהתגוננות. כל פעולה זה התגוננות. אז בעצם כשמבינים שכל דבר זה התגוננות, אז אין הבדל. מה זה משנה? איפה אתה מתגונן? לא, פה זה משנה, מה זה משנה? מה הבנת? מבינה את זה? כן. מה הבנת? הבנתי שעצם הקיום הוא התגוננות. אתה קיים, אתה כבר מתגונן. עצם הקיום שלך, אתה כבר מתגונן ממשהו. איכשהו, אם אתה אוכל, אם אתה הולך לשירותים, עכשיו לא בא לי ללכת לשירותים, אני קצת גונן, כי מה אני... אז אני הולך, הכל מתגונן. אז בעצם אני הבאתי איזושהי התגוננות שאני צריכה להתגונן על עצמי בבית משפט. אז בעצם כשאני חושבת בזה... עוד צורה של התגוננות. עוד צורה של התגוננות. ואם אני חושבת בזה, בסדר, אז בצורה הזאת, אז בעצם כשאני אלך להתגונן, ואני אזכור את המקום הזה שזה לא משנה, אז הולך, מה בדיוק? אם כל מתגונן פה, אני מתגונן שם. עכשיו, ואם היא מעשרה להתגונן בכלל, את יכולה לעזוב, לא רוצה יותר להתגונן, לא רוצה להתגונן בכלל. אני רוצה... שיש לי מקום כזה. לא להתגונן בכלל, נכון? מה עושים איתו? לפי מה שאתה אומר, בעצם... בעצם אני מתגונן. אז תפסיקי להתגונן. סתם, תלכי למוחלט. במוחלט את לא צריכה להתגונן. באופן מוחלט, אין תובר, את לא צריכה להתגונן. אם את ביחסים... זה לא קשור לצורה החיצונית. זה לא קשור למעשה. אם את נצמדת לדברים יחסיים, תמיד יהיה תובר.
ותמיד יהיה לך מה להתגונן. תמיד יהיה לך כוח כלשהו, ותמיד יהיה לך איום כלשהו, ותמיד צריך להתגונן. אם את ביחסים, אם את אומרת, עזוב, נמאס לי, אין לי כוח להתגונן, די, עד כאן, אוקיי. שום דבר לא להגיד שאת לא בטוחה בו. אם את הולכת לגלל לסוף, שק, הפסק לחשוב. זהו, אז את לא מתגוננת יותר משום דבר. רגע, זה לא מילה את ה-100%. זאת אומרת, אוקיי, אז מה אתה אומר בהתגוננות הזאת? זאת אומרת, בוא ניקח את להתגונן ונלך אותו במובן הרחב יותר. בן אדם אומר רע לי. אני אומר לו, אתה רע לך עכשיו? אני כל היום רע לי. עצם זה שאני קם זה רע לי. אני 24 שעות רע לי, אני כל הזמן רע לי. תמיד רע לי. כן, יש לי שכל, לך אין שכל. אז אתה חושב שרע לך רק בשעה 7? אני יש לי שכל, אני מבין שרע לי כל היום. יכול להיות שיש לך יותר שכל, יותר רע לך. אז אם רע לך כל היום, אז גם טוב לך כל היום. לא. אם רע לך כל היום, אז רע לך כל היום. היו כאלה שאמרו, אם אין תשובה, אז אין שאלה. אבל זה לא נכון. אם אין תשובה, אז אין תשובה, זה לא אין שאלה. אם אתה תבין שהכל רע, אז זה אחד יותר רע. זה לא אין רע, זה יותר רע. אבל אם אתה תבין עד הסוף שזה רע, עד הסוף, אז אתה לא תרצה.